איזה נחיתה מגעילה הייתה לי, וואי. מה עניינים? באתי מעתיד. מה השנה שלכם? 2017. וואי, מה זה ימי התנ"ך? מה יפה בעתיד? הכל חכם, גם הבתים חכמים, הרחובות חכמים, העסקים חכמים, הכל חכם, לא כמו פה שאתם קופים. ההווה זה העתיד שלי, איפה שאני, מאיפה שאני באתי, בשבילי זה הווה. נכון עכשיו בשבילך זה ההווה? בשבילי זה העבר. למה אני גרה בעתיד, אבל אני לא יודעת שאני בעתיד, מבחינתי זה ההווה. תבקש עכשיו שיקפיאו אותך, עכשיו. תראו איזה משהו מגניב הבאתי מהעתיד שאין לכם פה, עץ שנהיה ג'לי. וואי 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 וואי. בעתיד אפילו הפחים חכמים. אני באה לפח בשביל שייתן לי עצות. אז יש לך למשל פח זבל ואז הוא מתמלא. מתחיל לאותת שהוא מלא מלא זבל. בא עובד עירייה מרוקן אותו. זה חכם. שנייה, אני מתקשרת שנייה עם קובי. אתה יודע שאין כושר בעתיד? אז מה יש? ככל שאת אוכלת יותר ופחות זזה, את יותר מרזה, זה פצצה של דבר. תקשיב, אני פנאטית של הדבר, כל יום אני שוכבת ואוכלת. הרחובות חכמים, אתה הולך ברחוב, נגיד יש חושך, חיישן מהרחוב, קולט אותך, מזהה אותך, בום, נהיה אור, בוקר טוב, כאילו כלום לא היה. נו, תדלק, פנס, תדלק כבר. אני חולה לשחקנית סנדרה בולוק. אנשים כבר לא מחפשים חניה בעתיד, מה, אנחנו מפגרים גם, יבוא יאכל אותך דינוזאור. הם חזרו, אגב, גם. יש אפליקציה שאומרת לך איפה לחנות. איך הייתם לפני? יא בבון! מה קורה בעתיד? הגרביים שלי דווקא לא מהעתיד, קניתי את זה סתם באלנבי. אתה יודע שאין שמש בעתיד? אז מה יש? משהו אחר. מה? לא רוצה לעשות לך ספוילר. יש לי דוד חכם. בבית שלי החכם, הדוד מזהה שסיימתי יום עבודה ארוך, תח, נדלק. אני אוהבת להתקלח במים אש, לבה, צרוף אותי! מה זה נוח? אבל ליאורה. מה הכפרה? את יודעת שיש כבר את כל החיים החכמים האלה. בזק עושים את זה כבר. אה? בסדר, ברור שאני יודעת. מה, אני סתומה? זה לא מדע בדיוני. בזק הופכת את החיים שלנו לחכמים יותר. אז ביי, אני חוזרת חזרה לעתיד. רגע, זה קשה. ביי!